ממשיכים עם פרק ל"א, אני לא זוכר בדיוק איפה סיימנו, אבל עמוד 78, נגיד שני שליש למטה, והנה לעיתים. את הפרק הזה אמרנו שזה, במידה רבה, זה ממש הפרק אולי הכי חשוב. הוא עוסק בהבדל בין עצבות לבין מרירות. כן. זה אפשר לדבר עוד פעם. כן. יצא לנו פה עוד דבר. אז מה ההבדל המרכזי? לא, יש לו כלום, זה דרוש. איפה הלבן? והנה לעתים צריך לעורר בחינת גבורות הקדושות כדי להמתיק הדינים שהם בחינת נפש הבעמית ויצר רע כששולט חס וחלילה על האדם כי אין הדינים תקין אלא בשורשן. לכן אמרו רז"ל, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב, והיינו בכל עת שרואה בנפשו שצריך לכך. איפה אנחנו? איזה שורש? ממש, בסוף של העמוד. משהו בעיים זה? והנה לעתים. מה הוא רוצה להגיד? הוא רוצה להגיד שאדם רואה אצלו את הגאווה כשהיא תופחת. ומה הסימן לזה? שהגאווה תופחת, שהיא עולה לו. שהוא רואה שיש לו עצבות. גאווה תמיד מובילה לעצבות. אדם שהוא בעל גאווה, הוא כל הזמן עצוב. למה הוא עצוב? הוא לא משיג מה שהוא חושב שמגיע לו. There's also anxiety that's very connected to depression. כן, אבל המקור של זה זה גם כן גאווה. But I think, yeah, if somebody is anxious when he's trying to get people to believe that he's more than anxious and he's afraid of that they're going to realize, so you end up with this anxiety. Which is very related to the... זה אתה גם מדבר על השלב השני, מה קורה לבן אדם אחרי שהוא הרבה זמן נמצא במצב הזה, מתחילים להיות בכל מיני בעיות יותר סבוכות. אבל העיקר זה שיש לו גאווה, וזה מוביל לכל הבעיות. אז אדם רואה מדי פעם שהיצר הרע שלו משתלט. יצר הרע בדור שלנו זה כמעט הכל זה גאווה. כמעט הכל. כי כל כך הרבה מדבר על ביטול, שזה הצד השני, אז ברור שהכל זה גאווה. לא, ההפך מגאווה זה שפלות, לא ביטול. ביטול זה לא ההפך. ביטול זה משהו אחר לגמרי. ביטול זה שאני מוכן לעשות מה שאומרים לי. זה לא גאווה. אדם יכול להישאר גאוותן, להפך. הוא נהיה גאוותן בזה שהוא עושה מה שאמרו לו. מה דבק שפלות וענווה? השפלות בדרך כלל זה ביני לבין עצמי, ענווה זה ביחס לאנשים אחרים. זאת אומרת, אם אני שפל, והייתי שפל בעיניי, אומר דבק. בעיני עצמי. אבל ואיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. שזה מאנשים אחרים. אז אולי נדבר על זה, אבל מה זה אומר? שאדם רואה שמתעורר אצלו הגאווה הזאת. זה היצר רע שלו. והוא שם לב לזה בגלל שבדרך כלל זה גורם לו לעצבות. אז הוא צריך לעורר גבורות קדושות כדי להמתיק הדינים. הדינים כאן באים מהרגע של הגאווה שלו, וצריך להמתיק את זה. אז איך עושים את זה? ולכן אמרו חז"ל, לעולם ירגיז אדם יצר טוב, והיינו לעולם, מה זאת אומרת לעולם? בכל רגע צריך להיות מוכן לעשות את זה. מה אני אומר לעצמי? אני אומר לעצמי, מה אתה מתרגש? מה אתה מתרגש שזה לא הולך לך איך שאתה רוצה? אתה לא שום דבר, מה אתה עושה מזה עניין בכלל? אבל זה ממש היצר רע אצל כל אחד. הוא אומר, הייתי אמור להיות ככה וככה, הייתי אמור ככה וככה. אבל זה גאווה שלו. ולכן אמרו זה, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב, והיינו בכל עת שרואה בנפשו שצריך לכך. אז הוא אומר, הדבר הזה זה לא משהו שאפשר לדחות. לא טוב לדחות את זה, באופן כללי. זה לא כמו שבן אדם יש לו עכשיו חשבון נפש על מה הוא עשה במשך היום. זה משהו אחר. זה צריך חזרה ראשונה. כי אם אני לא אכלה אותו עכשיו, הוא יחרסם בי. זה לא כמו שבן אדם עשה עבירה, בסוף היום צריך לעשות חשבון נפש, אז אם משהו לא בסדר. אבל לא כל רגע שעולה לו, זה לא העניין. אבל כאן
זה משהו שבתוכי, כל זמן שאני נותן לו מקום, הוא משתלט יותר ויותר. לכן אני חייב לעצור אותו. לכן החז"ל אומרים לעולם, ותמיד, בכל רגע צריך להיות מוכן לזה. אבל כמובן שגם בדבר הזה יש שעת הכושר, שהיא שעה מיוחדת וראויה לכך. כלומר, חוץ ממה שאני צריך לעשות זה כל אימת שאני מרגיש את הגאווה עולה בי, ועוד מעט נדבר קצת יותר מה זה הגאווה הזו, אז יש גם שעת כושר, יש זמן מסוים, מתי זה, והיא בשעה שהוא עצב בלאו הכי ממי לדעלמה. זאת אומרת, כשממילא יש לו עצבות, מרגיש את העצבות, אז זה זמן טוב לבוא ולגעור בעצמו, ביצר הרע שלו, בנפש הבהמית שלו, שהיא בעלת גאווה. אבל זה הכי קשה. זה הכל בא לי מהזמן, מהדברים האלה. זה הכי קשה. כשאתה שמח, יש לך כוח לבוא ולגעור, כשאתה עצוב ומתחוקים. אבל אני הפשוטו, מדוקדח, עצוב, דפוק לי עכשיו, אז אין לי כוח לגעור בו. אני לא בטוח, כי... אני לא בטוח, כי הסיטואציה היא שבן אדם עכשיו איבד נגיד כסף. אוקיי. והוא מחפש השם. כי זה משנה. צריך למצוא מישהו שהשם בזה. מה, אני השם בזה? מחפש משנה. אז העצבות זה בגלל שאני לא השם בזה. אם אני הייתי השם בזה, אז אולי לא נוח לי, אבל אני לא עצוב בגלל. מה פירוש עצוב בלאו הכי בלי סיבה? הרי אמרנו ש... לא, יש לו סיבה. סיבה זה גאווה. יש לו סיבה. זה מגיעת על עצוב. לא, יש לו סיבה, כי עכשיו הוא עצב בלאו הכי ממי לדעלמה. יש לו איזה משהו, איבד כסף. ממי לדעלמה, אוקיי. איבד כסף, משהו כזה. הוא כך, בלי שום סיבה. מה? או שפתאום הוא סתם עצוב. כן, כן, או סתם עצוב, זה מה שאמרתי, שסתם עצוב זה בגלל שיש לי גאווה. סתם, יש גאווה. כן, כאן הוא עוד לא סיפר לנו שזה בגלל גאווה. אני רק אומר, אנחנו יודעים שזה בגלל גאווה. הוא לא אמר לנו עדיין למה זה. אז מה צריך לה... אז עוד פעם, עכשיו האדם עצוב, כן? לא. הוא איבד כסף. זה ניסוח לעבוד, אני עצוב. לא, הוא עצוב עכשיו כי הוא איבד כסף. אז מה הוא מחפש? הוא מחפש את האשם. אז קודם כל הוא יאשים את אשתו, את הילדים, זה לא יעבוד, יראה שזה לא שייך. אז מה נשאר לו? מעביר את השפטו ל... זאת אומרת, קדוש ברוך השם. שזו נפגע בגב. כן. אבל בזמן כזה, זה הזמן הכי טוב, כי ממילא אתה מחפש את השם, תמצא את השם האמיתי. הכי קשה. למה? הכי קשה. הכי קל. אני שמח, אני עכשיו רוקד עם התורה. אתה לא, אתה לא תעשה שום חשבון נפש. עכשיו יצרה, עוף למעלה. לא תעשה שום חשבון נפש. כשאתה שמח, לא תעשה שום דבר. אין סיכוי. מתי בן אדם מתחיל לחשוב מה, לפשפש במעשיו, שבאים אליו איסור. אז הוא מתחיל לחשוב מה קורה פה. אז אומר, בהתחלה הוא יאשים את כל העולם, אבל בסוף הוא יגיע לזה שיש בו רק השם אחד. והשם זה שכאן במקרה הזה, זה לא דווקא שבגלל שאני בעל גאווה אז הפסדתי את הכסף. בגלל שאני בעל גאווה, אני עצוב בגלל שהפסדתי את הכסף. למה? כי אם אתה מבין שלא מגיע לך שום דבר, אתה לא בעל גאווה, אתה נמוך. זו שאלה, אבל ניקח דוגמה אחרת, לא איבד כסף, כן? נגיד כעס, כן? הוא עצבני, אדם עצבני. למה הוא עצבני? אני יכול להגיד, כי תרץ לעצמו שהוא עצבני. זה לא עצבות. סביבה שגורמת לו. זה לא עצבות. שלא התייחסו אליו טוב, שקרו לו משהו, פגשנו לו עצבות, נשאר נכון. אז... אבל כאן הוא לא עצוב. כאן הוא עדיין מוציא את העצבים שלו. אתה מדבר ספציפי על עצבות, כן, בלבד, אתה כן. לא מדבר על שם. שהתוצאה כן. הכי ברורה של הגאווה זה עצבות. וזה שונה ממרירות. מה זה גורם לבן אדם? להתייאש. עצבות זה סוג של ייאוש כזה, תקווה. אז אם אתה ממילא מרגיש ככה, ויש סיבה, נגיד במי לדעמה, או אפילו אין סיבה, סתם בדיכאון. אז הוא אומר, מה השם פה בדבר הזה? אז הוא צריך להבין שמה שהשם פה זה הגאווה שלו. הגאווה שלו הפילה אותו למקום הזה. ומאיפה הוא צריך להתחיל, אם כן? לגעור בזה, כי זה היצר הרע שלו. הוא בסדר, הוא הבין שזה מגיע מגאווה. נו, אז הוא צועק על זה, אני לא רוצה להיות גאוותן. הוא לא מוכן להיות גאוותן. איך הוא, מה, זה ריברס? כן, הבן אדם קולט שאני גאוותן. הוא מחפש את זה, הוא מוצא את זה. איך הוא יוצא מזה? אי אפשר לצאת מזה, לגמרי. אבל אפשר לגעור בזה. ואז זה
זה מאפס אותי. אולי זה יאפס אותי ליום, אולי ליומיים, אולי לשבוע, אבל זה יאפס אותי קצת. אני אבין שלגעור בו זה כמו שגוערים בכלב. אז אולי הוא בורח, הוא אחרי כמה זמן הוא חוזר. אבל היה לפחות כמה שעות שקט כמו. כי זה בנוי, זה בנוי פנימה, זה הנפש הבאמית, כך היא בנויה. ואז זה שעת הכושר להפך העצב להיות מימר ידי חושבנה. כן? זאת אומרת, להפוך אותו את העצב. אם אני אתופס את זה בזמן, אז במקום עצב יהיה לי מרירות. למה יהיה לי מרירות? זה מה שאמר לפני רגע, שבמקום עצבות יהיה לי מרירות. שמרירות ועצבות הם הפכים. כי עצבות זה היה אמור להיות ככה, ועכשיו לא ככה. מרירות באה ואומרת, יש רק אחד שאשם פה במצב, זה אני. אם אני אשם במצב, אני גם יכול לתקן אותו. זה בעצם האמירה של רב נחמן, אבל בצורה יותר מובנת. רב נחמן אומר, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. למה צריך להאמין שאפשר לקלקל? בגלל שרוב האנשים לא מאמינים שהם קלקלו. הם בטוחים שזה יתקלקל מעצמו. הכוונה שם במשפט הזה, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, הכוונה שאתה יכול לקלקל. אז אם אתה מאמין שאתה קלקלת, אז אתה יכול גם לתקן. זה מרירות. מרירות זה לתפוס כמה אני רחוק מלהיות בסדר. אבל אם אני רחוק, אז אני יכול גם לתקן, אני יכול להתקרב. זה אני. כן, זה תלוי בי. אין הדבר תלוי בי. זה לא אני אגב, תעני, אלא זה אני. לא, זה אני בעל אחריות. הפועל. אני לוקח אחריות. ובזה ייפטר מעצבות שממילא דעלמא. אבל עכשיו יהיה לו מרירות ממילא דשמיא. הוא יחליף את העצבות ממילא דעלמא במרירות ממילא דשמיא. מה זה מרירות ממילא דשמיא? שהשם נתן לי המון המון יכולות ואני זורק אותן. למה? כי אני בעל גאווה. לו לא הייתי בעל גאווה, הייתי משתמש ביכולות שלי כמו שאני מסוגל. הגאווה מפילה אותי לכל דבר פה. וברגע שאני אפסיק עם זה, אז אני אבין כמה אני רחוק מהשם, שנתן לי המון המון כישרונות ואני לא מנצל אותם. ואז יהיה לי מרירות. מרירות אפשר לעבוד איתה כבר. ואחר כך יבוא לידי שמחה אמיתית. ואם אני מכיר באמת במצב שלי, אז אני אבוא אחר כך לידי שמחה אמיתית. זה נקרא שפלות ושמחה. זה כמו נוסחה כזאת. כן, שככל שאני יותר שפל... הוא הופך את זה למרירות, כן, ומכאן הוא כבר... מקבל שמחה. קודם כל כבר יצא מהעצבות. ועכשיו המרירות דוחפת אותו מעלה. יש איזה שהוא משהו אסטרטגי בכל הספר התניא, למה בדיוק עכשיו הוא מביא את הנושא הזה לפני פרק למדבט? לא, פרק למדבט זה לא היה בתניא. לא היה? הוסיפו את זה. זה לא היה מסוגל? לא היה, לא היה. למדבט לא היה איפה שם. מלמד א' עוברים ללמד ג', זה גם הגיוני יותר, תפתיר. הגיוני, זה גם... שלמד ג' הוא עוסק בדיוק בהתבוננות הזאת, תדעו מה. למה שלי זה מוגדר כאהבת עם ישראל, נכון? אבל למה תהליך מה זה מוגדר כמעט? המשך ישיר. טוב, אני כל הדברים, מי שעושה את המשפט. זה כמו שאתה ביקשת למעלה, כן, חשבתי על זה. לא, זה תוספת מוכן. זה לא היה עד הרבה הראשון. אתה יודע, בפרק. הרבה הראשון הוסיף את זה. בפרינומי, זה היה מאוד אסטרטגי, כל הספר הוא מאוד בנוי. כן, יש לו, בוודאי, יש לו מהלך. זה לא שלמד ב' הוא לא מדבר ממין העניין, זה ממין העניין, אבל זה לאו דווקא שזה המקום של זה. בכל אופן. ואחר כך יבוא לידי שמחה אמיתית, דיינו שזאת ישיב לליבו לנחמו בכפליים אחר הדברים באמת האלה, הנ"ל. לומר לליבו, מתי איך הוא מנחם את עצמו אחר כך? איך הוא מגיע עכשיו לשמחה? אמת הוא, כן, בלי ספק שאני רחוק מאוד מהשם, בתכלית, ומשוקץ ומתואב. בכל אופן. למה? למה אני אומר את הדברים האלה? כי אני אומר את זה... אני אומר את זה לנפש הבהמית שהיא בעלת גאווה. תרדי, כן. אתה משוקץ ומתואם. אתה עושה דברים בשביל לקבל שכר. אתה שרץ ממש. אך כל זה הוא אני לבדי, הוא הגוף עם הנפש החיונית שבו. אבל... זו שאלה ששאלתי בהתחלה. כן. אוקיי, עכשיו יש לו מודעות, הוא יודע מאיפה הוא מגיע עצמות, מהגאווה. אבל מה הוא עשה, מה הוא עושה עם זה? אז כאן הוא אומר, מה הוא עושה עם זה? שהוא אומר, להיות משוקץ ומתואב וכזה. מי משוקץ ומתואב פה? הגוף עם הנפש החיונית.
עכשיו, למה הוא הכניס את הגוף זו שאלה גדולה. ציפיות האלה. כן, אבל למה הוא הכניס את הגוף אני לא יודע. מה השם הגוף? זה הולך על גוף, משהו כזה נשואה. למה? כי גוף גרם לו את העצמות. הגוף לא גורם לכלום. הנפש הבאמית גורמת. אני לא יודע למה הוא מכניס כאן את הגוף. אין לי עושה. הוא השתקץ ונגמלה את זה. בסדר, ומה הוא השם? הוא נסחב לאיפה שסוחבים אותו. נכון, זו המציאות. כן, בכל אופן. מה זה, מה השיקוץ, מה התיאוף פה? על מה הוא מדבר בעצם? איזה שיקוץ יש פה בנפש, נגיד נפש הבאמית החיונית. מה השיקוץ שלו? זה אומר ככה. הבן אדם שהוא עושה איזושהי מצווה, הוא מחכה לקבל שכר. מה הוא רוצה? זה הנפש הבאמית, ככה הנפש הבאמית עובדת. אני אחוז לך את השדה, תאכיל אותי. ככה צריך להיות. עכשיו הוא רואה שהוא חרש את השדה, יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, לא נותנים לו שכר. ומעצמן אותו. כל יום חרשתי. אז הוא אומר, מגיע לי. לפי דעתו, מגיע לו. עכשיו, הוא צודק או לא צודק? או הוא צודק. חטא אדם הראשון. הוא צודק במה? שהוא אמור כבר שכר. שמגיע לו? כן. כן, וגם. לא, עבדתי. על מה אומר זה דוד? תן לו מי שלו, שאתה בשלך שלו. מה אתה חושב? שאתה חרשת, אז זה בשביל לקבל שכר? אתה חרשת, זה זכות. תגיד תודה. כן? עכשיו נגיד את זה בלשון שנבין את זה יותר. בשדה קצת אחרת, אבל אם נגיד אני עובד למעסיק, כן? אני עובד. מי המעסיק שלי? הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני עובד אצלו. המעסיק הזה אומר, אצלי אני אתן שכר, אבל אתה לא קובע מתי. אני נאמן שלהם שכר, אבל זה לא קשור. מה אמור להיות הגישה שלי מול הקדוש ברוך הוא? שיש לי זכות לעבוד אצלו. זה זכות, זה לא שהוא חייב לי משהו. למה זה ככה? אז בוא נסתכל על זה. הרי מה זה נקרא לעבוד אצל הקדוש ברוך הוא? זה לעשות מצוות. מה זה נקרא לעבוד אצל השם? השם צריך שאני אחוש את השדה או לא צריך שאני אחוש את השדה? הוא צריך שאני אמד תורה. ככה הוא אמר. מה אמרת שמעסיק זה גם? זה הקדוש ברוך הוא המעסיק, נכון? אז איזה עבודה הוא רוצה? דרך המעסיק, אז הקדוש ברוך הוא מעזיר את השכר. לא, לא, אני מדבר עכשיו על זה שאני עובד אצל השם. העצבות שלי זה ממי לדי אלמה, ואני רוצה להפוך את זה להיות מרירות ממי לדי שמיים. זאת אומרת, אני צריך להתחיל להבין שאני עובד אצל השם, אני לא עובד פה אצל אף אחד אחר. עכשיו, מה זה לעבוד אצל השם? מה זה אומר לעבוד אצל השם? לעבוד אצל השם, זה אומר שאני מקיים מצוות. מה? גם לראש את השדה, בכל דרכי אחד היום. בסדר, אבל זה גם מצווה, זה גם סוג של מצווה. הכל, אני צריך לראות הכל כאילו זה מצוות. אין מצווה לעבוד, בקשני על לעבוד כך, אדם לא עושה לראות. אז עכשיו עשיתי מצווה, הוא ישלם לי שכר או לא ישלם? מתי? עתיד לבוא. מה אני בינתיים אמור לעשות? אז ממה אני חי בינתיים? אתה על זה שבת שבוע. נכון, שני שתי שבתות, אני אמרתי. שאני שותף. אז מה, אני אספר לפני שבועיים השבוע. בכל אופן, מה, היו שורים לפני שבועים? אני עכשיו ניקח את המקרה הקלאסי, שזה כל העולם של התורה הוא, לפי רב אושר, הוא חולה במחלה הזאת. לכן הוא לא אהב אותה. הוא אומר, בן אדם יושב ולומד. בזמן שהוא לומד, הוא מרגיש הכל בסדר. אחרי שהוא סוגר את הספר, אז הוא נהיה פרא, הוא רואה שלא השתנה כלום. הוא נשאר אותו בן אדם, בדיוק. לא השתנה אצלו שום דבר. אותם מידות. למה מסריך מתורה? בגלל שהוא ציפה שבגלל שהוא למד, הוא אמור שם להשתנות. הוא רואה שהוא לא משתנה. אז זה מה שקרה בשבוע שעבר. שהמשל לזה, זה שיש פה חדר חשוך, ובזמן שמאירים אור, אז החדר מואר. אבל ברגע שסוגרים את האור, החדר חזור להיות חשוך.
עכשיו, הבן אדם לא מקבל את זה. מה הוא חושב? אני נמצא בחדר חשוך אומנם, אבל כל פעם שאני לומד תורה, זה אמור להיות יותר מואר, אבל אין כזה דבר במציאות. במציאות זה לא עובד ככה. אז מה זה מושג להעיר את החושך? עכשיו, כן. עכשיו נבין למה הוא אומר שהגוף הוא משוקץ. הוא מוציא משהו, כן? נכון. שהוא היה מקודם. אז זה בדיוק מה שנקרא, שאת השכר אני לא רואה. אני רק רואה את הפעולה שזה עושה עכשיו. מה זה עושה עכשיו? ברגע הזה. אז מה זה פעל עכשיו? שברגע הזה, כשאני לומד תורה, זה הכל יותר טוב. אבל אחר כך, כשאני חוזר הביתה, אני עוד פעם צועק על אשתי. זה כמו חדר כושר, בן אדם. לא, שם אני נשאר לו. הוא מעלה במסה של השני. כן, אבל כאן לא. זה לא שהוא יצא עם אותו דבר. הוא, לפי מה שהוא ציפה לקבל, הוא לא קיבל. יש גם אנשים שעופים בחדר כושר, וחודש שלם הם הולכים, והם לא רואים תוצאות. אז אומרים, זה הכל בלוף. אבל שם באמת, אם תחכה עוד חודש, זה יקרה. אבל בתורה לא ברור. יכול להיות שבן אדם ילמד כל החיים שלו, ולהפך, ככל שהוא ילמד יותר, הוא יבין כמה הוא, כמה הוא משוקץ. הוא יראה כמה הוא חשוך. זה באמת מה שיקרה. לא, הוא לא מבין. עכשיו, אני אגיד את זה ממש ככה, שאם הוא מרגיש שהוא באמת נהיה יותר מואר כל פעם שהוא לומד, אז הוא משהו יותר בעל גאווה. אז מה המסקנה? המסקנה היא שהיא משהו אצלי חשוך. אני באמת חשוך בעצם. לימד אותי את זה על השבוע. נכון? דיברנו על זה שבוע שעבר. על הברדיט שבוע. שבסוף אמר אז, כיוון שאתה כזה תמיד חכם, אתה למדת הכל. אז לך אתה ותתפלל, הוא אומר ליצר רע שלו. צריך להיות בשמחה, אני חושב. הוא יביא בסופו של דבר, יגיע... אמרנו, שמריאות מגיעים לשמחה. כן, בוודאי. להיות עצות, זה כבר... אבל אני רוצה להדגיש את זה. שבן אדם מסתכל על התורה כמו חדר כושר, כמו שאמרת. שאמור להיות שכל פעם אני רואה שאני התקדמתי. ומאיפה לקחתי את הדמיון הזה? מהגוף. אבל מה לעשות שהגוף זה דבר משוקץ? למה הוא משוקץ? הוא לא משוקץ כי הוא בעצמו משוקץ. אלא כמו שאתה אמרת, שהוא ניזון כרגע, מי ששולט בו זה הנפש הבהמית. ולכן, קשה מאוד לצאת מזה. מאוד מאוד קשה לצאת מזה. אז הבן אדם מצפה שהוא ישתנה, והוא לא משתנה. אז הוא מאוד כועס על זה. אז מה אומרים לו? אומרים לו, תדע לך שהסיבה שאתה לא משתנה, זה בגלל הנפש הבהמית. זה בגלל שאתה באמת משוקץ, אתה באמת לא נקי, אתה באמת לא מואר. זה לא כאילו חדר שיש לו חלונות ועכשיו יש שמש בחוץ. לא, אתה באמת חשוך בפנים. וכל זמן שאתה לא מאיר את עצמך עם תורה, אז אתה באמת חשוך. אבל אם הוא יחשוב ככה, אז מה, הוא ייכנס עוד יותר לדיכאון. הוא יגיד, אז אין לי שום תקנה. אם תורה... התורה או, בסדר, בזמן שאני לומד, אבל כשאני לא לומד. זה כמו אור. זה בדיוק ההבדל בין גדר מצווה לתורה. מצווה זה גדר של נר. ברגע שזה דולק, זה דולק. כשזה נכבה, זה כבוד. אבל תורה זה גם כשזה, כביכול סגרת את הספר, כבר הוא מסביר שם. היא עדיין מהירה. אז יכול להיות שזה ביחס לעולם וביחס לנפש? כן. לא מהיר. בנפש זה ברור שלא מהירים תוצאות. אבל בעולם זה ממשיך לעיר. בסדר. יפה מאוד. בסדר? אז מה? הוא נופל עוד יותר. למה עזבו את רב אושר? כי אם לקחת לי גם את התורה, אז מה נשאר לי? ואני לא יכול לסבור, אז מה נשאר להיות? זה נראה לי סיפור בשם, שהוא לקום עם כל את השכר, אני כן, מגורה, כל העולם הזה. אז הוא אמר, יופי, עכשיו אני יכול לעבוד לשמה. בלי, כן, נטו, כן. אז אומר, אז אסור לו בנם להיות במצב הזה. מה הוא אמר עכשיו? אומר, אבל מכל מקום יש בקרבי חלק השם ממש, שישנו אפילו בקל שבקלים שהיא נפש האלוקית. אומר, זה לא נכון שאני רק משוקץ. אני מעורבב. ויש בי גם נפש אלוקית. אם אסור לבן אדם להפיל את עצמו, זאת אומרת, כל התניה זה באמת להוציא אותי מהגאווה של הנפש הבהמית. אבל מסתבר שאם אין לי נפש אלוקית, אני אתמוטט לגמרי. אז מה מחזיק אותי? צריך להיות השם בקרבי.
אז איך אני בכל זאת טוב? אני אומר, אני טוב בגלל שהשם נתן לי מתנה שנקראת נפש אלוקית. ככה אני טוב. אבל לא בגלל המעשים שעשיתי. המעשים שעשיתי רק בזמן שאני עושה אותם הם מהירים. ברגע שאני מפסיק, אני חוזר לחושך שלי. אבל השם לא מיואש ממני, להפך, הוא מאוד אוהב שאני עושה את המעשים. ולכן זה נקרא שיש לי נפש אלוקית, שיש אלוקיי בקרבי. השם הוא יותר טוב ממני מהבחינה הזאת. למה? בגלל שהוא מאמין בי למרות הנפש הבהמית שלי. איך נראה שזה יהיה עוד יותר חזק. כאילו שיש מאיפה להדליק את האור בחזרה. נכון. יש מיצות. נכון. בגלל שהשם כל הזמן איתי, הוא כל הזמן רוצה להיות איתי. באופן קבוע. אז הוא שונא את הגאווה שלי, ולכן הייתי חושב שהוא עזב אותי מזמן. הוא גם אומר לא נכון. כי השם הוא נושא הפכים. אז הוא אומר, מצד אחד אני מבין שיש לך את הגאווה שלך, ואתה משוקץ ומגיל בגלל זה. מצד שני, אני לא התייאשתי ממך. ולכן הוא כן נמצא בקרבי. הוא בוחר להיות בקרבי. שאפילו קל שבקלים, נפש האלוקית, עם ניצוץ אלוקות ממש ומלובש בלאחיותה, רק שהיא בבחינת גלות. עכשיו, אם אני מבין את זה נכון, אז אני מתחיל להבין מה זה שפלות. יש השם בקרבנו, זה לשון מהתורה. כן, כן. זה מבין אצל המלאק. נכון. לא, יש השם בקרבנו. אז מי השם בזה שהוא עצוף? אני לא אומר השם. הגאווה שלו. כן, הבנתי, אבל אני פה קצת, זה לא בדיוק ככה. למה לא? יש גלות. לא, עכשיו, כיוון שאני, יש לי גאווה, זה גורם לגלות, לנפש האלוקית. לא גלות גורם להיות בעצמות. לא. הוא הכניס את עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה להיות איתו. יש גלות רק אצלי, גם חוץ ממני יש את הגלות הזאת, כן? כן, אבל אני לא מדבר על מה שיש בחוץ, אני מדבר על מה שיש אצלי. אני שקץ ומשוקץ. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה בכל זאת לשכון אצלי. אז מה קורה? הקדוש ברוך הוא בחר להיות בגלות אצלי. הנפש האלוקית היא בגלות. עכשיו אני מבין מה זה שפלות. שפלות זה שאני מרחם על הנפש האלוקית שלי. שאני מבין כמה אני רחוק מלהיות בית טוב בשבילה. השפלות שלי זה כמה אני רחוק מלהיות בית טוב ומאיר בשביל הנפש האלוקית. שהמקום שאני נותן לה הוא מקום ממש חשוך. אבל השם לא ויתר עליי, לכן הוא עדיין איתי. זה הגלות שלי. כמו מה זה? אנחנו חטאנו, מפני חטאינו גלינו מארצנו. אז אנחנו נמצאים בגלות. אז בא מישהו ואומר, ככה נוצרים אומרים. כיוון שאתם גליתם סימן שמה, שהשם עזב אתכם. אז אם הקדוש ברוך הוא בחר... רגע, אתה מבין את המשמעות? זה משהו מאוד עמוק שהנוצרים לא מבינים, שהגויים לא מבינים את זה. ולכן הם גם לא מבינים את עצמם. אצלם, אם נתתי לך סתירה, וזרקתי אותך מהבית, אז גמרנו. לא רוצה איתך שום קשר. כמו דוגמה יש סוכה, מצוות סוכה שהייתי. למשל, לכן הם מבעטים בזה. אבל כשאני הבן שלך, אז הוא לא מבטר עליך. הוא אומר, לא טוב לי איתך, אני ממש סובל ממה שאתה עושה לי. אבל אני לא מבטר עליך. הלא מבטר על זה עליי, זה נקרא גלות. הקדוש ברוך הוא לא מבטר עליי. אז עכשיו, מה אני מרגיש? הוא אומר, אז יש לי עוד יותר רחמנות עליה גדולה מאוד, ולזה אשים כל מגמתי וחפצי להוציאה ולהעלותה מגלות זה להשיבה אל בית אביה כינוריה, קודם שנתלבשה בגופי שהייתה נכללת באורו התברך, ומיוחדת עמו בתכלית. אז אני יכול לבנות לבית חדש, להחזיר אותה מצוחצחת, שהיא תהנה מהבית שהיא נמצאת אצלי. איך היא תהנה? אם לא יהיה לי גאווה. עכשיו זה מאוד מעניין, הוא לא אומר אם אני לא אפסיק לחטוא. הוא לא אומר את זה. כי אנחנו לא מדברים על זה. זה ברור שיש חטאים. אבל החטאים זה כלום לעומת הגאווה. ואז יהיה פחות רחמנות. מה? ואז יהיה פחות רחמנות. ודאי, לא צריך רחמנות הזה, בסדר. אם באמת אני אהיה ככה. אבל רוב הסיכויים שאני לא יכול להגיע. אז מה בכל זאת? אז בשביל מה יש את כל הסיפור הזה? בגלל שלעורר רחמנות, זה
אחד מהתכליות הכי חשובות של החיים. לעורר רחמנות. מה זאת אומרת לעורר רחמנות? איך אנחנו רואים רחמנות? מה זה אומר? ככל שאני יותר מרגיש את השפלות שלי, זה לא רק מעורר אצלי רחמנות על הנפש האלוקית, אלא מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא מרחם עליי. זאת אומרת, אם אני מרחם על הנפש האלוקית, הקדוש ברוך הוא גם מרחם עליי. וזה מאוד חשוב, העניין הזה שמידה כנגד מידה, שבצורה שבה אני מתנהג, ככה השם מתנהג איתי, זה התכלית של החיים. זה שחיתה בגלל. שאני מזהה אצלי. ומרחם עליה. מרחם, אז הוא רחם עליה. איפה ראינו את זה למשל? שמורל, כאן ציפור. שאני מרחם. אתה כאילו שולח אותה. שולח אותה, אז השם מרחם עליה. אותו הדבר. אני מרחם עליה, הוא מרחם עליה. מה? לא, אם הוא אומר שעליך, שהוא ירחם קודם. אם הוא אומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, שלא ייקחו בכלל את הביצים שלהם, שום דבר. לא, אומר, לוקחים את הביצים, זה חלק מהדין של העולם. אבל אני מרחם עליה, בכל זאת שהיא לא צריכה לראות את זה. אז כמו שאני מרחם עליה, השם מרחם עליי. אז איך השם מרחם עליי? מה הוא עושה בשבילי? מה הוא יעשה? מה? נתן בי נפש אלוקית. איך? נתן בי נפש אלוקית. לא, זה כבר הוא עשה. הרחמנות שלי זה על הנפש של הגיד המסכנה הזאת שנמצאת פה בגלות. אז איך הוא מרחם עליי? איך מרחמים עלינו? מוציאים אותו מהגלות? איך הוא יוציא אותי מהגלות? מה זה אומר שהוא יוציא אותי מהגלות הפנימית שלי? איך זה יראה? סוג של שותפות בצער. אז אני משתתף איתו, אני מרחם עליה. אז איך הוא ירחם עליי? שאפשר לי לעשות תואר מצוין. איך? זה כאילו. זה לא שכינה בעולם הזה, ואז אתה בעצם נותן לו את מה שחסר לו, כאילו. אה, בסדר. כן. לא תורגת כאילו. זה די ממש. מה זה די? זה די ממש. אז תשמעו עכשיו, זה... זה אחד השורשים הגדולים של התניא. כשהשם מרחם עליי, זה נקרא שיש כמה דרגות של רחמים, זה לא דרגה אחת. ולנסה, כנגד הרחמים שלי, הוא מעורר ארבע דרגות של רחמים שלו. ארבע דרגות שונות. אני תכף אגיד אותם. דבר ראשון שאני לא מת. למה שאני אמות? כי מה עושה הגאווה? מביאה אותי לידי עבירות. כל עבירה שבן אדם, אני עובד, עכשיו אני מבין שאני עובד אצל השם. אז אם עשיתי משהו לא בסדר, במי פגמתי? בוא. זה מורד במלך. מה הדין של מורד במלך? חייב איתה. מלך בשר ודם. אפילו במלך בשר ודם, אבל הוא לא כמו מלאכים ש... הוא עוד יותר. הוא עוד יותר חשוב ממלך בשר ודם. אז זה לא אותם דינים. יותר גרוע. זה בחומר. לא, הוא רחם. אז זה הרחמנות. מלך בשר ודם, הוא מיד מוליד את הראש, אבל הוא לא כזה. לא, גם יכול להיות רחמן, אבל כאן, הנה, זה הרחמין. קודם כל אני חי. אני רואה פתאום שאני חי. חטא בגימטריה זה חי. הוא הופך את החטא לחי. חטאיות, מה? חטא, בגימטריה, חטא ת' א', כמו חי. אז הוא עובר את החטא לחי. יש כזה סיפור על... היה רב מטעם שקראו לו שנרסון ברוסיה. לא זוכר את השם הפרטי שלו, אברהם שנרסון, משהו כזה. והרב הרייץ עלה לרכבת שהוא היה בה. וזה היה כשניקולאי השני עשה איזו מסיבה מאוד מאוד גדולה לכולם. קרא לכולם להגיע. אז השנרסון הזה, הוא ישב בקרון של המחלקה הראשונה, יחד עם איזה גנרל רוסי. וכשהרב הרייץ הוא היה אז בן 16 או 17, הוא עלה לרכבת, אז הרב הזה מטעם, שקראו לו שנרסון, הוא קלט אותו. הוא אומר, אתה שנרסון, נכון? אמרנו, כן.
איזה? זה גילה שהוא הבן של הרבי, הוא הבן של הרש"ן. אז למרות שהוא גם קורא לו שניאורסון, אבל הוא לא היה רבי, הוא היה רב מטעם, אז הוא אמר לו, בוא תשב איתי במחלקה הראשונה. אז הביא אותו למחלקה הראשונה, איפה שיושב הגנרל הרוסי הזה. והגנרל הזה יושב, ויש לו בוטבוק של וודקה, והוא שותה. ואיך שנכנס הרבי הרייץ, הוא מסתכל עליו, ואומר לו, למה הרגתם את אלוקים? ישר, נדלק עליו. למי הוא אומר? הרב הרייץ, שהוא בחור בן 16-17. עכשיו זה ממש סכנה, כי הוא משוגע. הוא גם שיקור, גם גנרל, הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא יכול לקום ולהרוג אותו. הוא ישר רשים אותו. אתם הרגתם את אלוקים. למה הרגתם אותו? אז הרב הרייץ מיד ענה לו, כי הוא היה מורד. הוא היה בוגד. בוגד, הורגים. אז למה הוא ענה לו ככה? אז הוא מבין. בצבא, מי שמורד, מי שבוגד, אפשר הורגים אותו. לא, בצבא שלנו. מזמן היינו מנצחים במלחמה. בצבא שלהם? בוגדים, יש להם זכות לבגוד. כן, אז הוא ישר דיבר אותו בשפה שלו, אז הוא נרגע. והוא לא דיבר אותו כל הנשיאה. לא כשהוא דבר אותו. אם אתה בגדת, מרדת בהשם, מגיע לך מיתן. איך זה יכול להיות שאתה עוד פה? אז רגע, אני רואה כמה רחמנות יש לשם עליי. עוד פעם, לפני שחשבתי שאני עובד אצלו, חשבתי אני סתם עושה לו טובה, מדי פעם אני מופיע. בסדר, אז לא עשיתי מה שצריך, אני מתנדב. אבל עכשיו שגיליתי שאני עובד אצלו בכלל, ואני פתאום מבין שאני לא עשיתי מה שהוא אמר לי לעשות. והגיע לי מיתן. אז זה קודם כל רחמים עליי שאני חי. דבר שני, שאני עדיין יהודי. שמה שאמרנו, שהנפש האלוקית עדיין פה. זה בדיוק מה שהנוצרים טוענים. אתם בגדתם, אתם מרדתם, הנה הוא הרס את הבית שלו, וזרק אתכם. אז אתם כבר לא יהודים. מה זאת אומרת, אתם לא יהודים? אתם לא העם הנבחר יותר. והנה אני רואה שזה לא נכון. שישראל שחטא, אף על פי שחטא ישראל, אז לומדים את זה מהחן. מה לא פחות? מי זה היה החן? היה בוגד. זה ממש היה בוגד. הוא לקח מהחרם של העי, של סליחה, של יריחו. אחר כך הם נגפו בגלל זה בעי, פעמיים. הוא גרם להמון יהודים למות. אבל רואים שהוא נשאר יהודי. עכשיו, זה מאוד מעניין הנקודה הזאת. מה זאת אומרת שהוא נשאר יהודי? זה מאוד קשור אלינו עכשיו. יש שניים שכתוב עליהם שהם חטאו והם נשארו ישראל. מי זה השניים האלה? אחן זה אחד מהם. השני זה זמרי בן סלו. עכשיו, אצל זמרי בן סלו, שם האור החיים הוא מדייק בזה. כתוב שם שאיש, שם איש ישראל המוכה, זמרי בן סלו. מה קורה פה? אומר אור החיים, אף על פי שהיכו אותו, הרגו אותו, היה מגיע לו מוות. אבל הוא נשאר איש הישראלי. הוא נשאר ישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת, להניש אותו צריך. אבל למרות שהנישו אותו, לא לוקחים ממנו, והצבא, כשמאנישים מישהו מה עושים, לוקחים לו את הדרגות. הוא נהיה סתם, בלי כלום. אבל כאן זה לא ככה, אני כתוב לא מתנהג. הוא אומר, אני לא מעניש בכלל, אני מתקן. אתה צריך את הדבר הזה כדי לתקן. אבל אני לא לוקח ממך את התואר שלך, אתה עדיין איש ישראל. שם איש ישראל המוכה, זה אמרי בן סלו, עדיין איש ישראל. עכשיו הרב הזה מוסיף שבדור שלנו גם אין מכה יותר. לא צריך יותר מכה. מאוד חשוב, כי בדור שלנו גם כבר... אנשים כבר לא יכולים גם לסבול את ה... אז הוא אומר, זה בא בדרך טובה. זה לא בא בדרך שלילית. פעם זה באמת היה צריך להכות פה. היה מקבל מכה, נגף, משהו. כלומר, היום ממירים את זה בעבודות שירות. איך תעשה מצוות בכל מיני מקומות. אחר כך בא ואומר שהוא חותר חתירה תחת כיסא הכבוד.
כדי שבן אדם יוכל לעשות תשובה. מה זה לחתור חתירת תחת כיסא הכבוד? זאת אומרת שהמלאכים צועקים, איך אתה יכול לוותר לו? אתה עושה צחוק מעצמך. כתבת בתורה שלא לעשות ככה, בתורה כתוב שהחוטא ימות. ואתה עכשיו לא מקיים את מה שאתה אומר. אז מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? צריך להתחכם עם המלאכים. הוא צריך לעבוד עליהם. קוראים לזה לחתור חתירה תחת כיסא הכבוד. סניגור. שהם לא יראו. שהם לא יראו מה השם עושה. אבל יש עוד יותר גבוה מזה, דרגה רביעית של רחמים של השם, שזה מנחה פשוטה לקבל שווים. שזה אנחנו אומרים פעם אחת בשנה, אומרים את זה בנעילה של יום הכיפורים, ושם מתחילים עם זה, את סוף הנעילה, את הסוף של ה-18 שלנו, או שאנחנו אומרים כל אחד בלחש. זה גם בסליחות. יכול להיות. לא, כל התפילה הזאת לא. אולי רק את הפסוק הזה, כי זה רק פסוק. עם מנחה פשוטה לקבל שווים. אז כאן אנחנו באים ואומרים, הקדוש ברוך הוא בכלל אין פה דין. עם מנחה פשוטה שיש פה רק ימין. אין שמאל. שמאל זה דין, וימין זה חסד. אז הוא בא לאדם ואומר, רק תחזור אליי. רק תרחם על הנפש הבהמית, על הנפש האלוקית שלך שנמצאת בגלות, ואני מיד מקבל אותך. ואני לא צריך אפילו לעבוד על המלאכים, הם לא קובעים פה כלום. יש פה רק חסד. רק תבוא אליי. זה מה שהוא אומר. בסדר? וזה הכל כנגד יוד קיבה, כי הוא לא נכנס עכשיו. יוד קיבה זה גילוי. ונסתר, כן? כן, נסתר. זה מה שהם מסוגלים לקבל. אני חי ואני ישראל זה הבב, כן. יוד, כי זה מה שלא מסוגלים, בצורת איסורים. כמו איסורים. וגם אתה כן תהיה כלולה מיוחדת בו ידבר, כשאשים כל מגמתי בתורה ומצוות להלביש בהן כל 10 בחינותיה הקנן של הנפש האלוקית, ובפרט במצוות תפילה ליצוק אל השם בצר לה מגלותה בגופי המשוקץ והוציאה ממסגרת דווקא בו יתברך. וזוהי בחינת תשובה ומעשים טובים. שהן מעשים טובים שעושה כדי להשיב חלק השם למקורה ושורש עד הכל על מין. אז הוא מחזיר את הנפש האלוקית לא להיות בגלות. והדבר הזה, עכשיו אם אני קלטתי נכון את השפלות שזה מרירות, אז זה מוביל לשמחה. וזאת היא עבודתו כל ימם בשמחה רבה, היא שמחת הנפש, בצאתה מהגוף המתואב, ושב אל בית אביה כינוריה בשעת התורה והעבודה, כמאמר הזה להיות כל ימם בתשובה. למה כל ימם בתשובה? בגלל שבכל רגע הוא רואה שהוא יכול להרים את הנפש האלוקית. בכל רגע יכול להוציא אותה מהשיקוץ הזה. ואין לך שמחה גדולה כצאת מהגלות והשביה, כמשל בן מלך שהיה בשביה ותוכן בבית האסורים ומנובל באשפה ויצא לו חופשי אל בית אבי ומלך, ואף שהגוף עומד בשיפוצו ותיאובו, כמו שכתוב בזוהר, זה נקרא משחד החיביה. אור של נחש. כן, רק על זה אנחנו. אבל תביא את המחזור, אז תראה את כל התפילה. איפה זה בין הגיבור? כן. איפה? בנעילון. בסוף העמידה. עמידה בחזרת השץ. לא, רק בשיעורים. בשתי התפילות, שתי התפילות הקצרות, ארבע, אתה נותן יד. כן, אתה נותן יד. כי אם אתה פשוט על גם בשביל, כן. פה פחות. כל הדבר הזה, זה פעם אחת בשנה אומרים את התפילות. כן, שתי התפילות. כי התפילה הזאת זה על ימינך פשוטה לקבל שם. עכשיו, בדרך כלל הייתי חושב שזה רק ביום כיפור, אבל כאן הוא אומר שזה תמיד כך. ואף שהגוף עומד בשיקוצו ותיאובו, כמו שכתוב בזוהר, זה נקרא משחד החיביה. הגוף נשאר בשיקוץ שלו, לא משתנה. זאת אומרת, הנפש הבהמית עדיין מחוברת עם הגוף. זה לא צריך להיות צדיק מי שזה. גם בינוני יכול להשיג את הדרגה הזאת. וצדיק זה מישהו שכבר נעשה אולי משחד החיביה. כי מהותה ועצמותה של הנפש הבהמית לא נהפך לטוב. כאן הוא קושר ממש בין הנפש הבהמית לבין הגוף. שכשהנפש הבהמית היא עדיין לא השתנתה, ממילא גם הגוף נשאר בשיקוץ שלו. מכל מקום, תעיקר נפשו בעיניו לשמוח בשמחתה יותר מהגוף הנבזה, שלא לערבב שמחת הנפש בעיצבון הגוף. הוא אומר, רק
הקדוש ברוך הוא יכול לעשות כזה דבר, הפכים כאלה. שמצד אחד, אני שקץ משוקץ בגלל הגוף שלי, מצד שני, הקדוש ברוך הוא מפקיד אצלי את הנפש האלוקית שלי. והנה מבחינה זו היא מבחינת יציאת מצרים. למה קוראים לזה יציאת מצרים? שהנפש האלוקית משתחררת מהשיקוץ. עכשיו עוד פעם, מה זה משתחררת? היא לא עוזבת, היא לא הולכת לשום מקום. רק עצם העובדה שאני מרחם עליה, זה השחרור שלה. היא נשארת פה, היא לא הולכת לשום מקום. אבל רק זה שאני קולט שהיא נמצאת במקום שפר, זה עצמו מרים אותי. זה עצמו כאילו משחרר אותי. זה נקרא תשובה, זה עלמא דחירות, עולם החירות. מהנה מבחינה זו, להוציא אותה מהמסגר בצורה הזאת, זה נקרא יציאת מצרים. למה? כי גם ביציאת מצרים לא יצריכו לצאת ממצרים. כאילו יצאו ממצרים, אבל לא יצאו ממצרים. איך רואים את זה? כי כתוב, כי ברך העם, שנאמר כי ברך העם. הוא תמוע, למה הייתה כזאת? למה הוא צריך להגיד כי ברך העם? אם באמת שחררו אתכם, ופרעה שחרר אותם. הרי הוא אמר, קומו צאו מתוך עמי. אז למה קוראים כי ברך העם? מי בורח? מי שלא משוחרר, עבד לא משוחרר בורח. למה הם בורחים? אילו אמרו לפרעה לשלחם חופשי לעולם, לא היה מוכרח לשלחם. זאת אומרת, זו הייתה החלטה שלו. אבל זה בניגוד ל... פרעה הסכים, אבל גם... או, הוא הסכים. אז מה הבעיה? הוא לא שלם עם זה, כי הוא היה... לא, הוא היה שלם. ליבו היה בידיים של השם. זה מה שהוא אומר, אבל... זו לא החלטה שלו. הוא החליט. הוא שחרר את העבד. הוא בא ואמר להם, הוא מצא מתוך עמי. יש הרבה לחץ, אבל בסוף הוא מחליט אם הוא רוצה או לא רוצה. עשו עליו הרבה לחץ. אבל רואים שעד עכשיו הוא לא הסכים. עכשיו פתאום מסכים. אז מה הנקודה פה? אלא מפני שהרע שבנפשות ישראל עדיין היה בתוקפו בחלל השמאלי. כי לא פסקה זו מתם עד מתן תורה. זה, הם לא ברחו בגלל שפרעה לא שילח אותם. או שילח אותם למחצה או לרבעים. הם ברחו בגלל שהם לא היו משוחררים. בגלל שהם הרגישו משועבדים עדיין. הם לא הצליחו להשתחרר. הם עדיין נותקועים באותו רחום. אחרי מתן תורה הם היו עבדים. לא, אחרי מתן תורה בגלל שהם חזרו... לא, הם נתנסו לארץ, כי הם חיפו שכל הדור הזה... בגלל שהם עוד פעם חטאו. בגלל חטא העגל, אז חזרה זו מתן. אז זוהמה הזאת זה מה שמשאיר אותו עבד. כי לא פסקה זו מתן על מתן תורה, רק מגמתם וחפצם הייתה לצאת נפשם האלוקית מגלות הסתרחה, היא תאומת מצרים, ולא דווקא בו התברך. אבל הם לא הצליחו, כי דכתיב השם עוזי ומנוסי ביום צרה, ומנוסי ביום צרה, מסגבי ומנוסי, הוא מנוס לי. ולכן לעתיד, אז שם היה ככה עד שהם חטאו עוד פעם, ואז עוד פעם חזרו להיות שהנפש האלוקית היא בתוך הגוף של המשחד החיביה, שיש לו עדיין את הקליפה של הנחש. ולכן לעתיד שהעביר השם רוח התרומה מן הארץ, טיבו במנוסה לא תלכו. לעתיד לא בא, אומר הנביא, אתם לא תצטרכו לברוח. למה לא תצטרכו לברוח? כי השם הולך לפניכם. כלומר, אתם תשתחררו מהמועקה הזאת לגמרי. לא תהיה לכם יותר המועקה הזאת שאתם בגוף משוקץ. לא יהיה כזה דבר. אז לא יצטרכו לשחרר את זה לא יבוא מתוך החמנות שאני מרגיש את השפלות שלי. אלא מה אני ארגיש? שזה הבית של הנפש האלוקית. אני ארגיש שכאן זה המקום שלה. עכשיו שאני מסתכל על זה באמת, אני אומר, מה, איך השם מסוגל לסבול אותי? איך הוא מסוגל בכלל? מה התשובה? איך הוא מסוגל? כי הוא נושא הפכים, הוא יודע איך. אבל אני, קשה לי להשלים עם זה. אז אני מרגיש כאילו מרחם עליי. אבל לעתיד לבוא, לא תרגיש את זה יותר. במנוסה לא תלכו. ולהיות בחינת תשובה זו ביתר סט ויתר עוז, מאום כדליבה וגם שמחת הנפש, תהיה בתוספת תורה ושמחה. כאשר השיב הליבו דעת ותבונה לנחמו מצבנו ויגונו לומר, הן אמת, שאני שקץ ומשוקץ, אמרו לי בכל עת, אך אני לא עשיתי את עצמי. מי עשה אותי השם? ולמה עשה השם כזאת להוריד חלק מאורו, כלומר הנפש אלוקית, הממלא וסובב כל המין וכולה כמי כלא חשיב, ולבישו במשך דחיבה בטיפה סרוכה,
אין זה כי עם ירידה זו היא צורך עלייה להעלות לשם כל הנפש החיונית הבאמית שמקליפת נוגה, וכל לבושיה, הן בחינת מחשבה דיבור ומעשה, כל הירידה הזאת היא צורך עלייה. השם הסכים להוריד את הנפש האלוקית לתוך הגוף שלי, ולהחיות אותי איתה, כי הוא רוצה שאני אעלה את כל הדברים האלה, את כל מה שנמצא בגוף. את הנפש החיונית, את הנפש הבאמית, הכל יעלה. אז יש פה סיבה לכל הדבר הזה, הוא לא סתם עשה את זה. הן מבחינת מחשבה, דיבור ומעשה שלה, על ידי התלבשותם במעשה, דיבור ומחשבת התורה. כמו שיהיה כתוב לכמן, עניין העלה הזו בעריכות, אך שהיא תכלית בריאת העולם. אז זה מה שאמרנו, שהוא אומר שזה התכלית. עכשיו, אני מעלה את זה כל פעם שאני אפילו, יש לי שפלות. אמנם זה לא עלייה סופית, כי אני חוזר כל פעם, הוא שוכן בתוך השיקוץ, לא נגמר ממש בדחי ועדיין, אבל אף על פי כן, זו עלייה. זו עלייה אמיתית כל פעם שאני תופס את הרחמנות שלי, הנפש האלוקית שנמצאת בי. ואם כן, איפה זאת תעשה, בזאת תהיה כל מגמתי, כל ימי חלדי, כמו כל החיים שלי, לכל בהן חיי רוחי ונפשי, כמו שכתוב, אליך השם נפשי עשה, דהיינו לקשר מחשבתי ודיבורי מחשבתו יתברך, בדיבורו יתברך, והן הן גופי הלכות הארוכות לפנינו, וכן מעשה במעשה המצוות, שלכן נקראת התורה משיבת נפש, פירוש למקורה ושורשה, ועל זה נאמר פקודי השם ישרים מסמכי לב. זאת אומרת, שברגע שבן אדם תופס את זה, הוא מתמלא במרירות, זה התוצאה של השפלות, והוא מתמלא בשמחה של עשיית מצוות. הוא אומר, זה התפקיד האמיתי פה. להשתמש בנפש האלוקית כדי לעשות מצוות. עכשיו, מה הבנתי בפרק הזה? הבנתי קודם כל שאני עובד אצל השם, אני לא עובד אצל עצמי. ואם אני עובד אצל השם, אז אני שואל את עצמי, אז למה אני בא לגאווה? למה אני חושב שמגיע לי משהו? כשאני מבין את זה, אז אני מבין כמה אני מתמא כל הזמן את הנפש האלוקית. כשאני מבין את זה, אז יש לי מרירות ושפלות על למה אני עושה את זה. וזה עצמו, עצם זה שיש לי מרירות על זה, זה משחרר את הנפש האלוקית. משחרר אותה למה? לעשות מצוות. עכשיו הוא יגיד לנו עוד יותר מזה, שיש כאן איזו תופעה מדהימה, שהקדוש ברוך הוא למרות כל הקושי הזה של להיות איתי, בתוכי, שוכן איתם בתוך תרומתם, הוא כן עושה את זה. למה? כי הוא רוצה בסופו של דבר את הירידה תורך עלייה הזאת. הוא כן מאמין שבסופו של דבר אני אעלה את הכל. אז הוא מוכן להטמין את עצמו בתוך המקום הכל כך גרוע הזה, מתוך תקווה, ולא רק תקווה, אלא הבטחה ממש, שבסוף אני אעלה את הכל. אבל הוא אומר כאן, המצווה זה התוצאה פה. קודם כל צריך להיות פה מהלך נפשי. אם המהלך הנפשי לא קורה, המצוות גם לא קורות. מה זה המהלך הנפשי? שהוא מרגיש את המרירות. שהוא מכיר בזה, זה שלא הלך לי, זה כי אני בעל גאווה. אם אני בעל גאווה, מסכן הקדוש ברוך הוא שטוב לשכון איתי. הרי כתוב שאין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. על פי טבע לא היה יכול להיות כזה דבר. והנה בכל זאת הקדוש ברוך הוא דר איתי. למרות שאני בעל גאווה, איזה פלא זה. אז מי שמבין את זה, הוא מבין כמה השם רוצה אותי. זה מה שהוא רוצה שנצא מפה. שזה אדון שלא מוותר לעבד שלו, הוא לא מוכן לוותר לו. ולכן זה יותר כמו אבא ובן, הוא לא מוכן לוותר עליו. זה יש... בזכות האבות שלנו, כן? טוב, זאת האבות. שהוא מתעקש לבחר. כנראה. הוא מתעקש לבחר. יש מאמר חזק כזה, שכל הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאוי. אז יוותרו המאיים שלו. אז יש כמה דרכים להבין את זה. הדרך שאנחנו מבינים את זה עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא מוותר עליי. מי שאומר, הקדוש ברוך הוא מוותר עליי, אז הוא יוותרו מאב. אין כזה דבר, הוא לא מוותר על אף יהודי. לא מוכן לוותר. בדרך כלל מבינים את זה שמוותר, הוא מוותר על עוונות. אבל אנחנו יודעים שהוא כן ותרן בדבר הזה. אמרנו, הוא גם עושה אמרה, ממיר את זה בעבודות שירות, הוא מוותר המון. אבל לא לוותר עליי זה... לפי מה שאמרנו כאן, גם היה צד כזה שהוא גם מעניש אותי, כמו האבא שמעניש את הבן שלו, כי לא מוותר עליו.
אבל היום גם את זה הוא לא עושה. אלא הוא רק רוצה שאני אקלוט את הרחמנות שצריכה להיות לי על הנפש האלוקית. זאת אומרת, להיות רחמן עליו, תרחם על אבא שלו. זה מעניין שלא קוראים רחמנה, שזה אמנם בארמית הפירוש זה האוהב, אבל זה נשמע כמו בעברית המרחם. ובעצם הוא בא ואומר, אבל זה תלוי ברחמים שלך עליי. אם אתה תרחם עליי, אז אני יכול לרחם עליך. יש פה עוד הרבה דברים. עכשיו רק אמרתי שהנה, איך אני יודע שפרק ל"ב עכשיו הוא לא שייך לעניין? כי הוא הזכיר פה עכשיו שלוש פעמים שמחת הנפש. ועם מה הוא מתחיל בפרק ל"ג ישר? שמחת הנפש, וזאת תהיה שמחת הנפש האמיתית. אז זה פשוט שפרק ל"ב לא היה פה. הוסיפו אותו. בסדר, אבל זה לא... הרי בהרשב הוסיפו. כבר בנו לא היה בתניה בכלל, אני לא זוכר אם הוא היה באיזשהו מקום אחר, אני חושב שהוא לא היה בכלל בתניה. איך קראת את זה? לא זוכר. כתוב. כתוב באיזשהו מקום. טוב.